תודה ליובל בן עמי. תודה. משאות כפיים ליובל בן עמי. במקרה של הזקת אמת, תפילו את הממשלה. במקרה של הזקת אמת, אני לא יודע מה איתכם, אבל באמת אם תהיה הזקת אמת, אני מוצא את המקלט שלי, לא במקלט, אלא בבר. זה מה שאני עושה בדרך כלל, משתכר. וזה זמנים נוראים. ואיכשהו השירים מתאימים לכל מלחמה פה בארץ, אז אני אקריא שניים. אחד של אלן גינסברג, תרגם את זה ואיבד את זה, אירן הדסצל, אחץ. הם! פצצה? הם! פצצה? הם פצצה! הם פצצה! הם בומבה! הם בומבה! במי בומבה? בהם בומבה. מי פצע? מי פוצע? מי בהפצצה? מי בפצצה? מי רצה פצצה? מי רצה פצצה? מי שנפצע רצה? מי שנפצע פוצע? מי שנפצע רצה? מי שנפצע פוצע? מי בפצצה? מי פיפצע? מי שפיפצע פיצע? מי נרצע? מי פצע? מי נרצע? מי פצע? מי שנרצע פוצע? מי שפוצע פיצע? מי שפצע מיצע? מי שפצע ריצה? ליברמן ריצה? ברק ריצה? רוני דניאל פיצע? נרצע? מי בומבה? מי בומבה? מי בא, מי בא, מי הבא, מי בבואה? מי בבואה שמקינאי? מי בבואה שמאלנים תל אביב? נכון, אני הרגתי לך. מי בומבה, מי בומבה, מי בא, מי הבא, מי בבואה, מי בא, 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 מי בא, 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 מי בא, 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 מי בא, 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 מי בא ובא באבו אבו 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 מי ראה מי ראה בבוע מי בבוע מי בא מי בא מי בובה מי באו מי באו מי מהו מי בום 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 הם בום הם רצו הם פצו הם רצו ירצו הם רוצו הם רוצו הם רצו ימים תרצו הם רצו פצצה הם ירצו פצצה הם תרצו פצצה הם פצצה, אנחנו נמצא, אנחנו נפצע, אנחנו נמצא, אנחנו נפצע. מי פצצה, פצצה היא הם, מי פצצה, פצצה היא הם. אנחנו נבמבמם, אנחנו נבמבמם, אנחנו נבמבמם, דם. אנחנו נבמבמם, דם, אנחנו נבמבמם, דם. אנחנו נבמבמם, אנחנו בהם, אנחנו הם, אנחנו הם, אנחנו הם, אנחנו, אנחנו. אנחנו, אנחנו, הם, הם, אנחנו, אנחנו, הם, בום. מי רצה, מי בום, מי פצצה, אנחנו פצצה, אנחנו בום, מום, טיטום, כלום, בום. ישראל, מתי אני אכיר אותך? ישראל, אני יושב כאן מחכה ורואה סרטים על מוזיקה מהפכנית. ישראל, מתי תפסיק עם המלחמות שלך? עזבתי את הצבא ואני לא בחור עשיר. ישראל, אני מחפש אהבה, דירה, אני, יש לי כבר את איילה, ומוות שיבוא בלי שייקסוס. ישראל, לפעמים אני חושב...